شيء هذا كسر في تي فام لا لا يتعلي لوت قوة مش لي لوت متوغف اوكي بطل ان لما هذا اتخل لك نلتي سنابر كان يخل تعلم خاصة زي ما غالي شيش لي 60 جولد انت لو ما مني لي بابا ايه لا شيش لي 30 تغو تعني تعلم خ... اه ما لكو تابوس سا خوتو ايه هذا كارت سنابر شلي كارت سنابر شلي نجيم كارت شلي لا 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 انا جبت سنايب تسيم ازا تسيم ازا بيش بالخارجة تاني تاني انا ياسيم انا ياسيم انا ياسيم اوكي خلي سايم ازا علي علي طبعا انا مقاقي الحاجة لا ما انا مصير شيء يفشل لا بش دعوت كيزا لهم خوبان جنب ستيك قديم قديم جنب ستيك حمودي No. You must be just one of them. Surprise. No, I'm going to wash it. No, I'm going to wash it. I'm going to wash it. Okay, I'll take it. I'll take it. What? I'll take it. I'll take it. I'll take it. זה נוסע לי לבד. אני יודע, אבל תמיד יוצא שם לוט פעמיים, תמיד. אוי, למה עליי ולא עליך? רציתי שעשו עליך? אתה, אבל עכשיו אתם בזבזת את הגולד. לא, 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 אתה רוצה, אני אצלם לך, לא נגעתי בגולד. זה פשוט איזה בייג, לפעמים יש את זה. יש לי גם ספיידרמן, הנה שם. טוב, הרדתי את המיני. אני... אז אתה יכול לזרוק לי את המיני? זה שש, זה שש, לך תיקח. סורי אחי, אני לא יכולה להפיץ עכשיו לשם. רגע, אם יש שם אנשים, אל תלחם. יש פה עוד כספת. אה, לא. לא משנה. אז למה אם אתה 60, למה זה לא נותן לך? לקחת את הגול. 30, זה נותן לי, אבל אני לא רוצה, כי זה באג, ויש לי 5,000, אז אני מעדיף שאתה תיקח. הבנת? לא, עכשיו, במשחק הבא, אם אין לך 5,000, אתה לוקח, לא רוצה. אבל אני לא בזבזתי. מה זה פנס לי? אבל בסוף זה יחזור, וזה סתם ביי, וזה סתם הלכה. כמה גולד אתה? לא סתם, לא שמעתי. 3,600. אז בגלל שזה לא נותן לך לקנות כל דבר שאתה רוצה, אני קונה לך. רציתי שיהיה לי אפס גולד. פעם לקרונה ונגמר את העולם. כן, זה באסה, אהבתי את הכספת. יו! קח. אבל אני רוצה את המיני. לא, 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 אל תיקח, אל תיקח את זה. תשאיר את המיני. לא. די, תשאיר את המיני, אריאל. אבל כבר הלכתם לשם, אם אני מתאמין, אני מתאמין סנייפר. וופה, שבוע מבצעי, אריאל, שבוע של העליון. ראית איזה מדבקה יצרתי? אתה יצרת? של השבוע מבצעי. אה. מת. מת, מוקח תלות. יש, יש לו את המיפיק. צייר המיפיק. יש, יש את המיפיקים, אחי! באמת? כן. ביי, סנייפר. אחד של ה... זה, אחד של הבוס של ה... של הכספת הנדירה הזאת, לא יכולים לה? איפה, נו, איפה זה? אני לקחתי את שניהם, עלה, עלה. אוי, לא, מי שבא אליי מת. אתה יודע שמי שבא אליי מת. בגלל זה כולם בורחים. תקשיב, גם יש לי לאגים, למה בורחים ממני? אנשנו... איפה אתה בן אדם? אני רואה שומע אותך. הנה אתה חמודי ל... Oh my god, זה דור, זה דור, חביבי, קום תו דובאי, בוא לדובאי, חביבי. לא, מה זה היה, זה מחורר. סורי, אריאל, אני צריך לברוח מהם. זה בסדר? סבבה. אבל אם אתה יכול אחר כך, רק...
אולי תזרוק אותי, או שרים אותי. אוקיי, הם הלכו. אתה יכול לבוא להרים אותי? בבקשה. אנסה. יאללה, יאללה. אופק, אני 20. נו, רוץ! אני לא יכול, אחי. נו, תקרו את הקארד. תקרו את הקארד. תסתכל מה אני אעשה. אם אני מת, ארל, תזכור שזה באשמתך. לוט, מה אף פעם? נו, לך עם הספיידר מדבר. הייתי חייב לקחת לוט, מה? יש לי רעיון, אני... שים עליו את ה... טוב, צדיק. עוד שנייה פגעתי. אתה רואה כמה גולד אני? מה? נו אופק די, לא אופק, רק את הפעם בא לוקח, לא רוצה את הפעם בא לוקח. אבל זה נבזת אותו. למה שאני אבזבז גולד? לא לך שאני פרייר? אתה נבזת, עכשיו אתה לוקח, עושים טורטור. לא עושים טורטור, אתה לוקח עד שיש לך 4,000 ואז. שיהיה לך 4,000 אני אקח. אבל, יודע אחרי המשחק שאתה מת, תצפה לי ואתה תראה שאני לא איזה. סבבה? אני לא יודעת כתופים. אה, שקטה את הגליידר. היה נכה... לא. לא, זה ככה זה עושה. טוב לי זה עושה ככה, אבל זה מסגים. בוא, יפי בבקשה, מיקית. מיקית! איזה בדנדה, איזה בדנדה, דני אופר דני, שגון שפרי, נאי. אני שם את קיט. איזה תביא. הוא פלפל, פלפל. פלפל אני. אה, רוצה ברזלים? לא, אני 15. הוא הולך להרים, הוא הולך להרים אותך, הוא הולך לך. אל תיתן לו. אני בא למה למה פלפל. אני עכשיו רוצה, עכשיו, אני כאן דרוג בן אדם. מה אתה עושה? למה אתה פתחת? וואלי, וואלי, וואלי. אני אברח. פחדן. הוא רואה שאני מנשק את זה, מה הוא בורח, פחדן? פחדון צ'יק. אינו, לא יעלה, לא.